כאן בקובע של בן יהודה, אבל דרור הוא קולגה שלי בויקיפדיה גם. יש לנו אתר נפרד שנקרא וויקי שיתוף, והוא נועד להיות ספריית אובייקטים דיגיטליים. תמונות, הקלטות, וידאו, מה שאת רוצה. כן? ושם אין ערכים אנציקלופדיים. יש קטגוריות. אז תחת הקטגוריה להגולדברג יכולים להיות תצלומים של כל כתבי היד שלה. וכל התמונות שיש לנו של לאה גולדברג, אפשר לחלק אותן גם לתת קטגוריות, כן? תמונות פרופיל, תמונות זה, וכולי וכולי. כל זה יכול להיות שם, בלי הגבלה. מה מתוך זה יוצג בויטרינה הראשית של הערך האנציקלופדי על לאה גולדברג, שזה מה שרוב האנשים הגיעו אליו דרך גוגל, זה באמת שאלה עוצרותית, כן? כי אנחנו לא רוצים לשים 200 תמונות בערך, זה לא יראה את זה. אז זאת שאלה עוצרותית שבאמת הוויקיפדים יכולים לבחור בהכוונה מקצועית מצדכם, אפשר להחליט אלה חמש התמונות המתאימות. אבל יהיה תמיד לינק למטה שאומר לכל המדיה בנושא לאה גולדברג. שם יכולות להיות גם 2,000 תמונות. טוב, תודה רבה.